חברים, שימו לייק עכשיו לסרטון, לא שהדבר הבא יקרה לכם. חברים, אתם רואים את המעבב הזה? כל הגורל שלי מונח על היבוב הזה. אתם לא מבינים איך אני אתבאס עכשיו אם יצא לי סטאר פאוור? רק אומר שאם הייתי במקומכם כפתור עלייק כבר מזמן היה שבור. מה לחברים וברוכים הבאים לסרטון חדש. בסרטון של היום אני הולך לפתוח תיבות של בראול סטארס אבל במציאות, ואני צריך לשחק עם הדמות שתצא לי מהתיבה. כמובן שיהיה פה קאץ' חברים, אז אל דאגה. חברים, תצפו עד הסוף, באמת הסרטון חזק ביותר, ובסוף גם הייתה עוד הפתעה. אתם לא רוצים לפספס חלק אחד, סבבה? כמובן שלא שכחתי את הבטל פאס של הערוץ, אנחנו בטיר השביעי, אנחנו באמת כל כך קרובים לסיום הבטל פאס, אז תירשמו לערוץ חברים, סומך עליכם. ויאללה, בואו נתחיל בסרטון, דברו איתי, אה? טוב חברים, אז כמו שאתם רואים אנחנו עכשיו כאן בבראול סטארס. הנה קרו יפיוף, איזה שיער גולש, תאמינו לי. וממש כאן יש לי פה את שלושת התיבות. יש לנו כאן בראול בוקס, ביג בוקס ומגה בוקס. עכשיו אני יודע שהצבעים לא בדיוק מדויקים, לא היה בחנות פשוט, אני חיפשתי את הצבעים שיהיו הכי מדויקים. בוא נגיד אתם תבינו אבל מה זה כל אחד. אז מסתבר שבתוך הקופסאות האלה אשכרה יש דמויות, ממש כמו הסרטון שעשיתי פעם של הדמויות שיוצאות מהחבילות, רק עכשיו שזה הרבה יותר מגניב כי זה מאשכרה הקופסאות של בראול סטארס. זה כאילו בדיוק כמו במשחק. נתחיל בבראול בוקס, אחרי זה בביג בוקס ואחרי זה במגה בוקס. איזה בראול בוקס, קבלו, מוכנים? אני לא יודע איך פותחים את זה בכלל, אני שבא. מה זה, איך פותחים את זה? אופה, מהצד מוכנים? מה יצא לי? יש לי פה סוג של טרה שחורה בשקית. למה עם שקית? זה הרס את כל העיקרון, זה הרבה יותר מגניב אם זה היה פשוט זרוק שם דמות. סוג של סקין טרה שחור כזה. וואלה, די מוזר, אבל זה בשצרנו פה טרה, חברים. אז בוא נשים פה את טרה, וחברים, אם אני לא מנצח את המשחק הזה, או בכלי בהמשך הסרטון אני מפסיד, אני צריך לקנות משהו רנדומלי מהחנות, לא משנה מה, העיקר שאני אקנה משהו. וחבל לי, חברים, הקופסאות האלה כבר עלו לי 25 שקל כל אחת. מרוששים אותי הסרטונים האלה, אז תנו לייק, אני אעריך מאוד. ויופי, בוא נתחיל פה במשחק עם טרה. אני עדיין לא יודע מה הסופר שלו עושה. מה הגאדג'ט שלה, סליחה. וואי, יש יותר מידי, יש סופר, יש אולטי, יש גאדג'ט, מה זה? אני כבר לא זוכר את המילים. הופה, הוא הרג אותה, הריקו הזה בשבילי, תודה רבה, יאח. בוא ניקח את הפאור שזרוק פה, אוי לא. טורף, מאיפה הוא יורה, איזה ריינג' יש לו, כפר. בוא נגנוב את התיבה גם. לא ברור מה הוא עושה את האמת. פשוט מתרחק ויורה עליי. אז אנחנו נלך לאמצע. אני רואה שיש פה שלל של תיבות שמחכה רק לי. הוא פשוט חיכה שהפריזון הגדול יבוא ויקח אותו, ווואו, הטרה הזאת חזקה, שמעו. אני לא צועק, לא נהיה לי סקטי, זה חצי שנה עם טרה. בקטע כזה, ווואו, אני כבר על שבע. אוי לא, גם האמצע הזאת די חזקה, אני אחכה פה, ואני אעשה לה בית. אוי לא, טוב, לא משנה, כבר לקחתי את זה. איך שלוש אליי? רק התחלתי את המשחק. אני בשוק שמטתי, אני בשוק שמטתי. איך מטתי עכשיו? היה לי אשכרה הכל. הייתי על איזה 9, על כמה הייתי, והיה לי את ה... וואו, איזה שטות, על איזה שטות מטתי עכשיו, באמת. אני מזיל דימה כבר, סתם גרי לי בעין, אבל אני בשוק, עכשיו אני צריך לקנות משהו מהחנות. טוב, נראה כמה אני אפסיד ובסוף הסרטון אני אקנה הכל, סבבה? בואו נעבור עכשיו לביג בוקס, סגול תכלת פה כמו שאתם רואים, ונפתח אותה, ונראה מה יצא לנו פה עכשיו. וואלה, אני סקרן, באמת, אין לי מושג, לא הסתכלתי, אין לי מושג מה לקצת פה. בואנה, זה לא פשוט, מה זה, היא רוצה עיסוי? אני לא מבין. נראה לי מסתתם פה משהו טוב, שמו, זה לא פתיח. איך פותחים את הדבר הזה? לא סתם הרבה יותר קשה להשיג ביג בוקס, סתם עכשיו כבר לא עם כל הבטל פסים האלה, אבל... מה זה? שומעים, עזבו את הסרטון, זה לא אתגר, זה אתגר אמיתי, נפצח את הקופסה הזאת. אופה. וזה אף. יצא לנו פה. למה זה תמיד שחור? אתה עכשיו בא לרדת על העדה! נשבע לכם, אני לא יודע מה זה, מה זה הסקין הזה? קבלו, יש לה גם קלפים, אבל זה לא טרה. אם מישהו יודע, תכתבו לי בתגובות מה זה הדמות הזאת, אני לא יודע. זה כאילו טרה בסגנון אסטרונאוט. שמעו, בגלל הקלפים אני אבחר טרה. אולי זה מקס, אני לא יודע, רגע, אולי זה מקס? בוא נראה אם זה דומה למקס. לא. חברים, זה טרה, אני אקח שוב טרה, מה אני אגיד לכם? לא יודע, תכתבו לי בתגובות מה זה הדבר הזה, נשבע לכם, אין לי מושג. יאללה, בוא נתחיל פה סולו, נקווה הפעם לנצח, בבקשה. לא יכול לבזבז עוד כסף, גם התיבות, גם עכשיו אני צריך לקנות דברים. שימו לייק על הסרטון הזה בדחוף, אבל חברים, אין מצב שאתם לא שמים לי פה לייק אחרי כל הסרטון הזה. טוב, אני רץ לאמצע, בוא נקווה לפחות לקחת את השתי תיבות האלה. וואי וואי וואי, טוב, כל הריקויים מגפקפים, אה, זה בכלל נני, כל... יש פה יותר מדי רובוטים במשחק הזה, אתם יודעים? חצי מהתמונה זה עין, אין לי מושג מה זה הדבר הזה. עוד רובוט. גם כן, ספייק די לו, הייתי אומר, כמה רובוטים, לכו הביתה. תראו גם שלושתם עליי, אני אשכרה. מה זה הדבר הזה, איזה שטויות. בואו נפרץ את הספייק. יש פה מישהו בשיח? אה לא, זה קרוב. אני לא יודע מה האולטי שלו עושה. למה אני כל שניה אומר אולטי? מה הגאדג'ט שלו עושה? בואו נשים את הגאדג'ט סתם ככה, סבבה? לא, לצאת, לצאת, לצאת. אל תראו עליי, אף אחד אל תראו עליי. מישהו שם לב מה הגאדג'ט שלו עשה? נשבע, אין לי מושג. אוי לא. הביתה, הביתה, קרוב, הביתה. הוא לא מספיק להגיע אליי, וכבר מתה זה עלוב. בואו נשים לו הכל. הביתה, הביתה, הביתה. לא. איך זה עובר? תמות, תמות, תמות! יש, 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 איך אני חי, אני לא יודע. אסור לי למות פה, אסור לי למות פה. אוי לא, אוי לא. טוב, תמותו, תריבו, לא יודע מה, תעשו את השטויות שלכם. את לא מתקרבת אליי, ענני. מה זה? מה זה? מה זה? וואלה, וואלה! זורקתי! זורקתי! איך מתחמקים מזה? אני בשוק! אני בהלם תרבות וספורט, מה הולך פה? מה הולך פה? בואנה, אני בשוק, שוקי. כאילו אין איך להתחמק מהדבר הזה, זה יותר מהיר מנינג'ה. זה טס לך כמו טיל בליסטי לתוך המוח. יואו, זה באסה? חשבתי אולי על הסטאר פאוור של הצל הזה של טרה, ואולי זה עושה משהו. אני צריך לקנות שני דברים בחנות כבר. שמועים, אני צריך לקנות שלושה דברים בסוף הסרטון הזה, אני אומר לכם, אני אתחיל להשתגע, באמת אני אתחיל להשתגע פה בלייב. מה אני אגיד לכם, בואו נעבור לתיבה השלישית, למגה בוקס. איזה יופי. בואו נפתח אותה, בואו נראה אם זה קל או לא.
הופה, היה קליל. נחשו מה יש פה, נחשו מה יש פה. שמו, אכלתי סקאם. יש, יש, עשו לי סקאם. עשו לי סקאם, פעם ראשונה בחיים עשו לי סקאם. אני לא קונה את זה יותר בחיים, אכלתי פה סקאם. עוד טרה, שתהיו בעניין. נשבעני בשוק. למה סרטון שלהם אני משחק עם טרה, חברים? אני פשוט קיבלתי 3 טרות. ושתבינו את שאני עיינתי שם בקופסאות, וזה חיפשתי בדיוק את הצבעים של הקופסאות האמיתיות של הברול סטארס, וזה מה שקיבלתי. נראה לי יש שם רק טרות בהכל. היה להם הכי נוח לייצר את זה. תקשיבו, אל תקנו את הדברים האלה, זה באמת סתם שטות, סתם בזבוז כסף, ואין מה לעשות עם זה באמת, אני קונה את זה רק בשביל הסרטון, חברים. נראה לי שאנחנו נשארים עם טרה, בואו נראה, יש לי סקין בכלל, לטרה, אולי יש לי סקין. בכבוד ככה, בשביל המשחק השלישי נשים את הסקין הזה של טרה, למה לא שמתי אותו עד עכשיו? וואה, סקין מגניב. וואו, יש פה גם סקין של טרה ב-10,000. זה אמס בכלל, הם דומות. סתם בלעני. אני גמור, חברים. טוב, משחק אחרון, בואו נקווה מאוד לא להפסיד אותו עכשיו, רגע. יש פה קופסאות כאלה, בא לי לפתוח, למה לא? סטאר פאוור, מגניב, חברים. התפנקתי. ביג בוקס, כלום. אני יכול לקבל רק לסרג', לא? כן, בתכלס כן. ביג בוקס. רק לסירד, 10 יעלומים, הלו בולגן. 10 חברים, שהמורה ללשון לא תצא עליי פה, אה? הקשבתי בכל השיעורים, שתדעי לך. יאללה, אני מתחיל את המשחק השלישי. אני לא יכול להפסיד אותו, שתהיו בעניין, אני כבר צריך לקנות שני דברים בחנות. ועם כל הקופסאות האלה, אני פשוט רוששתי. אני פשוט רוששתי על אמי. אני רוצה עכשיו לקחת את הקופסה הזאת ולטוס לאמצע, כמו ספידי מקווין עכשיו אני טס לאמצע. כמו צ'יטה, כמו סוניק. יש לכם עוד אנשים מהירים? מה את עושה? מה את עושה? כבר מפה נראה. על הדרך, קחי את זה. בואנה, אנשים פה לא חכמים במיוחד, אה? לא, אסור לי למות. אסור לי למות שוב. אני לא צוחק איתכם, אני אבכה. אני אבכה בסרטון וזה לא יהיה טוב. זה לא, באמת זה לא יהיה טוב. אופה, אופה, אופה. וואי, היה שם את האנרג'י דרינק, אני חייב לקחת מהר. בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה. שאף אחד לא גונב לי. אף אחד לא גונב לי, פתאום יוצא פה מישהו מהשיח לוקח את האנרג'י דרינק ודופק לי כאפה, אני הייתי צורח. מוטוס, יריקו. גיא אחד שלי ואתה אומר שלום שלום לאמא. חי בסרט עם הבאק, אני מסתתר פה עכשיו. מה אתה עושה? אני בשוק, בונה, אני בשוק, אנשים כאלה תמימים. ואני ברמה גבוהה, חברים, אני לא במשתמש שני שלי, לא בכלום. איך אנשים פה כאלה גרועים? אוקיי, טופ 3. אני כרגע במצב טוב. אני לא אפתח פה, אני לא אפתח כלום, חברים. הדבר היחיד שאני אפתח בסרטון הזה זה תיבות, אוקיי? יופי. מה זה, כמה יש לו? אחד. איזה חמודי. בא להשתמש בדבר הזה, אני לא יודע מה זה עושה. מה זה עושה? זה עושה אותי מהיר מחושף, אולי עושה אותי יותר חזק, אני לא יודע. וואלה, בוא נשים אותו שוב, אני מבצע כבר הכל. אופה, אני בשואודאון. מול פם. פם האיתנית, כמה אני מקבל? אופה. פם הביתה, פם הביתה. 5,022 בפאקינג מכה. דיים בייבי. מקום ראשון למשחק האחרון בסרטון הזה. 10 גביעים. זה נחמד חברים, עכשיו אני מרוצה, אוקיי? לפחות אני לא צריך לקנות יותר מהפעמיים בחנות. וואו, למרות שזה יחב לי, כן? יחב לי מאוד בכיס על הסרטון הזה. בוא נראה מה אני יכול לקנות, סבבה? אני אומר בוא נקנה את ההצעה הזאת ב-35 שקל, דבר ראשון, 36. 35.90. סליחה, כל שקל פה חשוב חברים. אז בוא נקנה אותה ונעשה פלופ. ואני אחזור אליכם. והצעה נקנתה, יש לי פה 150 יעלומים חינם על חשבון הפוויזי. לא חינם כל כך. ו-1,000 שקל מעולה. בוא נראה מה יצא לנו חוץ מסרג' 236 שקל, אוקיי, 158 סרג', בוא נראה כמה כבר אני יכול לשדרג אותו. עוד, דיום, חשבתי רק אחד. הופה. ו-147 לסרג' ו-200 דאבלר, אוקיי. מגה בוקס אחרונה, בוא נראה. קצת כסף לא יזיק. יש לי פה או גאדג'ט או סטאר פאוור, על הבלגן. גאדג'ט לריקו. נחמד מאוד חברים, אני מתפנק בסרטון הזה. וואלה, קיבלנו פה די הרבה דברים, אולי אני אחסוך לאיזה משהו סילבר ככה. תראו לי בתגובות אם כדאי לקנות איזה סקין סילבר או משהו לאחד מהבראולרים שלי. עכשיו אמרתי שאני אקנה עוד משהו, אז נראה לי שאני אקנה. מה אני אקנה? בוא נקנה את ההצעה ב-89 יעלומים של עוד 2 מגה בוקסים ונראה. אולי אני יכול למקסס את כל המשתמש לי, בוא נראה. יש לי פה 254 שקל, 130 לסרג' ועוד 200 דאבלר. והבא, נראה לי, עכשיו אני בתיבה הזאת, נראה לי אני בדוק במקסס. אם אני לא מקבל עכשיו סרג', אז בתכלס אני מקבל כאילו רק כסף, לא? כן, רק כסף. חברים, החשבון שלי ממוקסס. בואו נשפר את סרג' עד הסוף. 1, 2, 3, בום. סרג' עכשיו יכול לקבל סטאר פאוור. בואו נשפר גם את גייל עד הסוף. ואם אני לא טועה, כולם חוץ מתיק משופרים אצלי לסטאר פאוור. זה אומר שברגע שאני משפר את תיק, כל החשבון שלי ממוקסס. חוץ מכמה סטאר פאוורים שאני צריך לקבל. ואם אתם רוצים שאני אעשה את הסרטון, גם תכתבו לי בתגובות ושימו לייק כמובן. אז חברים, נראה לי שזה הסרטון להיום, הוצאתי פה המון המון כסף. הודות לכם, הודות לי, הודות למי שייצר את השלוש טארות האלה, קבלו, קבלו. נשבע שזה הזיה, כאילו באמת, שתיים אותו דבר, ואחד שדומה לטארה עם אסטרונאוט, לא יודע, משהו הזוי. אבל חברים, מקווה שנהנתם מהסרטון, לא תשכחו כמובן לסמן כאן בלייק, זה מאוד מאוד חשוב לי, ואפילו יותר חשוב לי, ספציפית, זה הסאב. אז תירשמו לערוץ וכמובן תפעילו פעמון, אין מצב שאתם מגיעים לכאן ואתם עכשיו לא לוחצים על הסאב, אלא אם כן אתם רשומים, ואז זה סבבה כבר. ואז אני, הכל טוב איתכם, וואלה, אתם החוקים. החוקים והחוקות. אז יאללה חברים, תשארו קפואים ואני אראה אתכם בסרטון הבא. יאללה ביי.